זה אותן לדנתי? לא, נכון? כן. לא, אבל כאילו כמה שנים לפני אז הוא שיפץ אותה. היה גם פה עץ תאנים, אני חושבת, לא? צריך לשאול את אמא. אני כמעט בטוחה. באמת? יכול להיות, יש מצב, כאילו. שאתה מצלם אותי ככה? מה, את נראית מצוין. דאבל צ'ין. איזה דאבל צ'ין בחייך? מה זה? סתם. סתם... הסבא היה מאוד כועס שאתה לא הוקר את כל הסבים. לא, לא. אתה לא זוכר שהיינו מגיעים, היינו עוקרים. חוונה עשינו את כולה עכשיו. אני יודעים הרב מרקשתים לישן צהרון. איך הווידאו של יוטיוב? ראית את זה? לא הספקת. כן, ראיתי. כן, רואים רק את אלי ואביבה. לא נכון. כמעט. כן. אלי מדבר? כן. נגיעים לניו יורק, אבל רואים את אלי ואביבה. אין לך משהו יותר טוב לישן פה? מה אני ישן פה? די אתה. זה ארי. חמוץ? כן? למה זה חמוץ? חמוץ. כן? את בולעת או יורקת? משקה. אני מזניח. הוא הכי משקה, מה יש לך? אני... איך הוא יכול... את לא בולעת את זה, נכון? את זה מוצאים, אחרי שמוצצים. לא בולים. באמת? כן. איך אתה בצילום? מדבר על התחושה שאתה... יש הלימה בין האנרגיה שאתה מוציא לאנרגיה שאתה מקבל. זה כאילו... לא קשור בכלל למספרים. זה קשור ל... חכים, תודה. כן. תחושה. Good luck. הוא עושה לי פה... אני רוצה תאי. אז אתה עכשיו מקבל את תאי. בואי. הרסתם לי. הרסתם לך? כן. אז תארי גם התחילה להצבן אותי, אז הגיע הזמן. שאני אגיד על הווידאו? דארי ונמכל. זה עושה לכם משהו להיות פה, כן? בטח. דובי, עושה לך משהו? כן, עושה לי נוסטלגיה. עושה לך נוסטלגיה. הגנן לא גינן, אבל זה עושה נוסטלגיה.